באנו להביא כסף מאנרגיה סולארית לקופת האוצר. הכסף הזה לא מייצג את כל הכסף שאנחנו יכולים לחסוך באנרגיה סולארית, אבל הוא מייצג באופן סמלי קצת מהכסף שאנחנו יכולים לחסוך אם נעבור לאנרגיה סולארית. עכשיו, למסור למשה כחלון, שר האוצר, את נייר העמדה שלנו שבו אנחנו מפרטים את כל התועלות שיש לאנרגיה סולארית למדינת ישראל, לאזרחי מדינת ישראל, לחיסכון של כל משק בית, להפחתת זיהום אוויר, פליטות גזי חממה, חיסכון למשק. אנחנו מצפים, משה כחלון, להתניע את המהפכה הסולארית, שאחרי מהפכת הסלולר תהיה כאן בישראל מהפכה סולארית שתניב פירות לכל אזרח ואזרח במדינה. אתם רואים כמה יש לנו שמש פה, אבל היא בעיקר מחממת אותנו כרגע. במקום לעשות כל מיני דברים נוספים.